בדרך לעזה, ממש כאן, הוקמה תחנת רענון ייחודית לחיילים הנמצאים בדרכים. מתנדבים מסורים מפעילים את המקום ומעניקים למבקרים רגעים של מנוחה, אוכל חם, כביסה ומקלחות להתרעננות. דקה אחריה נהיה גם עם המיזם המקסים של תחנת התרעננות למען החיילים. אתה בית של החיילים לא יום-יומיים, אתה בית של החיילים כבר הרבה זמן. עכשיו אנחנו עם המיזם המקסים של תחנת ההתרעננות עמיחי למען החיילים שפועלת מתחילת המלחמה 24/7. זה התחיל ככה, תוך 3 ימים הם הגיעו לנקודה מסוימת, הם חיפשו את המקום הכי דרומי שיכלו להגיע אליו, באותה תקופה היו מחסומים בכל מקום, והגיעו לצומת מבקיעים, שזה סמוך לצומת יד מרדכי, שלחו למשפחה נון צדיק, איך שאומרים, ואמרו מחר ב9 בבוקר, כל מי שיכול להגיע, שיגיע לעזור, אנחנו פותחים תחנת רענון. אנחנו פועלים 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה. מגיעים חמי וחמותי, עוד 3 דודים. אני רואה את החיוך שלכם. מירב, נעים מאוד. להכיר. איפה אנחנו נמצאים? ספרי לי קצת על המקום הזה. אנחנו נמצאים בתחנת רענון לחיילים, בית חם ללוחמים שלנו שמגיעים, מאובקים ורוצים רגע לנוח ולהרגיש בבית. התחנה פתוחה 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, והיא מאוישת מהבוקר ועד השעות הקטנות של הלילה על ידי מתנדבים מהממים. אנחנו מבשלים פה ארוחות שלמות למאות חיילים ביום. כולנו פה למטרה אחת, כדי לתת את הכוח ללוחמים שלנו, לתת להם את הסיבה למה הם שם, ובגלל זה אנחנו פה. יש לנו המון מתנדבים, עשרות, כבר הגענו למאות, אני חושבת, של מתנדבים מהממים, שמגיעים מכל קצוות הארץ, מכל קצוות המפה הפוליטית. אצלנו זה כמובן, יש אוכל ויש קפה ועוגה, אבל זה בעיקר החיבוק וההרגשה של הבית, והחום הזה שאנחנו יכולים להעניק להם בשביל שידעו שלא שכחו אותם, שזה שהם יוצאים פעם שלישית, פעם רביעית, פעם חמישית מהבית, ומקריבים בעצם את העבודה שלהם, את המשפחה שלהם, את החיים שלהם עבורנו, זה לא עובר לידינו. שהגיע בחור על אזרחי, נעמד ככה בכניסה לאוהל בתדהמה, והוא אמר לבעלי שהוא היה כאילו בסבב הראשון בתחנה, כשהיא הייתה קטנה, הוא פשוט נכנס להגיד תודה, כי הוא לא מאמין שאנחנו נמצאים שם עדיין אחרי כל כך הרבה זמן. לכולנו יש מטרה משותפת, והמטרה היא שכל עוד הם שם, אנחנו כאן בשבילהם. התחנה קרויה על שם עמיחי אטיאס, גיסי, זיכרונו לברכה, שנפטר לפני 4.5 שנים בערך, שהוא הותיר אחריו מורשת של נתינה והכרת הטוב, ובנסיבות ימינו השם עמי חי, עם ישראל חי, זה היה השם הכי מתבקש. כל הרגעים הכי יפים עכשיו אל מול עיניי צפים, חופים לבנים כל הדרך, לילה לילה מדורות, ישבנו חופשים מדאגות, מלאי חלומות כמו בסרט, ולא היה צריך סיבה לאהוב, פשוט עד השמיים. ידענו יחד זה חזק יותר, כמו בימים של הצבא, הרמנו ראש מעל המים, נשבענו על הכל עוד נתגבר, עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. רוצה להיזכר בכל הטוב שעוד בינינו יחבר, ולשחרר את הרוח, נסגור את החדשות, ניקח עוד נשימה, נשב ונדבר, נשבור את הגדר, לב פתוח, ולא יהיה צריך סיבה לאהוב, פשוט עד השמיים. נדע שיחד זה חזק יותר, כמו בימים של הצבא, נרים את הראש ישראל חי, תחזרו בשלום כולכם, אוהבים אתכם. רני ומיקי היקרים הם מבקיעים, אנחנו כאן באוגדת עזה, בציר נצרים, הבנו שהג'חנונים, שהטעימים שלכם בדרך אלינו, רצינו להגיד לכם תודה רבה.
אנחנו נצח יהודה, ככה יצאנו ליהנות הרבה מאוד מהפינה החמה. כל בוקר. ולפני שאנחנו עוברים לצפון, היה חשוב לנו לבוא פה פעם האחרונה, ולומר תודה לכולכם, באמת, העשייה שלכם נתנה לנו המון כוח. עכשיו, תודה רבה לתחנת ישראל! בלי פוליטיקות קטנות, בלי רוחות שמשתנות, רק נוריד את ההגנות שמפרידות בינינו. כי מעבר לחומה, נפש יהודי יומה, ואין עוד מלחמה, רק שיבוא שלום עלינו. עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן, נביא שלום בבית. ועל מים שקטים עוד נפליג. גילי ואני לא היינו מכירות קודם, אנחנו גם לא חושבות אותו דבר, אנחנו מגיעים ממגזרים שונים, והחיבור הזה מאפשר לנו, העשייה המשותפת מאפשרת לנו להכיר אחד את השני ולהיות ביחד. אני גילי, תודה. מה, שרק תמשיכו, ורק תמשיכו לתת, ושיהיה לכם כוחות להמשיך ולתת, זה לא פשוט כל כך הרבה זמן. ממש תודה רבה שבאתם. תודה רבה לכם.